טיפול רויאל דייט. זהו טיפול ייחודי למג'רי, המאפשר החדרה עמוקה של רכיבים פעילים וטיפול מגוון בעור ולעומקו. הטיפול מיועד להפחתת יובש וטיפול בעור יבש ומיובש, העלאת טונוס העור, רענון העור, במיוחד אם הוא חסר חיות, סילוק עדין של תאי עור אמיתיים, ובכך החלקת מרקם המחוספס של העור. ניקוי נקוביות פקוקות, צמצומן ומניעת הקומדוניקה, ליפטינג מורגש, ביצוק העור, אך הפחתת בצקתיות של העור. הענקת מראה זוהר, מתוח ובריא. את הפרוטוקול אנחנו נתחיל כמובן מניקוי ראשוני. את הניקוי ראשוני נעשה בעזרת שני חומרים. אחד זה קלינסינג ג'ל והשני זה מג'יק ג'לי. זהו ניקוי דו-שלבי, זו שיטה ייחודית למג'רי, מתאימה לכל סוגי עור, גם לאורות הרגישים ביותר. ג'ל ניקוי מרכך את העור על ידי החדרת לחות, וכתוצאה מכך התאים מתים מתנתקים פשוט מהעור יחד עם הלכלוך הנמצא מעליהם. מג'יק ג'לי לעומתו ממיס את הלכלוך השומני ואת האיפור. שיטה זו אינה פוגעת בחומציות של העור בכלל, ולא פוגעת בשכבת הגנתו, לא מגרה ולא מייבשת, לכן מתאימה לשימוש בתחילת כל טיפול קוסמטי. בחומרים יש רכיבים פעילים כמו אלנטואין שמרגיע מצוין, שמנים כמו לבנדר ולפה וארגן וסויה, יש את הסקואלנים והזולן, חומרים שמתאימים לכל פרוטוקול ופרוטוקול. לאחר מגע עם מים, אנחנו צריכים לרענן ולאזן את החומציות של העור על ידי מי פנים לכל סוגי העור. מי פנים שלנו נקראים ריפיינינג טונר. זה מי פנים שמתאימים לכל סוגי העור, בלי יוצא מן הכלל. אנחנו מתיזים את המי פנים מעל העור, בלי לנגב. המוצר לא מכיל אלכוהול או חומרים מגרים ומייבשים אחרים, ולכן אין בעיה לעשות אותו בכל שלב ושלב, אחרי שאנחנו נוגעים עם מים. בשלב זה אנחנו נחדיר סרום שנקרא יוניספר ג'ל. זהו מולטי ויטמין לכל סוגי העור. הוא משמש כסרום משקם, מחליק ומגן בפני הזדקנות מוקדמת של העור. יש כאן יוניספרות קטנות צבעוניות, המאפשרות שמירה על פעילות וטריות של חומרים פעילים, ובכך לתת מענה יעיל יותר לעור שלנו. במוצר יש ויטמינים A ו-E, שהם הגנה אנטי-אוקסידנטית הטובה ביותר. יש מיצוי של אדמונית הסבונית, מגבירה את טורגור של העור, משקם תכונות ההגנה האפידרמליות. יש מיצוי אסטרגל, שזה חומר הנלחם עם תופעות פוטו-אייג'ינג ומפחית נראות של קופרוז. יש כאן מיצוי של בטטת בר, שהוא מעולה לדיכוי תהליכי גליקציה בעור הידועים שמשפיעים על הזדקנות. המיצוי של פרח ג'סמין, ידוע ביכולות של ריכוך העור, מעניק חלקות מדהימה. יש כאן תה ירוק, הידוע בתכונות האנטי-מיקרוביאליות והאנטי-דלקתיות במצבי דלקת כרונית, והבסיס של המוצר זה חומצה היאלורונית ופפטיד טריפפטיד, שמשולבים יחד עם רכיבי לחות נוספים, המשקמים את יכולת אגירת לחות הטבעית בעור. והנה הגענו לכוכב הפרוטוקול שלנו, דייט פרמינג סירופ ג'ל. כאן המוצר הזה הוא סירופי, הוא ממש דביקי כמו דבש, אבל בעצם זה לא דבש. הוא מכיל תמרים שמבוססים על פוליסוכרים, על חלבון מלא, על פיטוסטרולים וחומרים אחרים המתקנים את תפקוד תאי העור.
יש כאן מיצוי ברוקולי, שזה חומר המעורר פעילות לימפטית לניקוי והבראת העור באופן כללי. מיצוי אספסת שנמצא כאן הוא עשיר בפיטואסטרוגנים. זה מגביר את פעילות פיברובלסטים לצורך ייצור קולגן ואלסטין. מיצוי של קמומיל וקלנדולה, אנטי דלקתיים, אנטי מיקרוביאליים ואנטי אוקסידנטים, בכלל אנטיים כאלה, אבל בטוב. המיצוי מרווה הוא מחטא ומרגיע את העור הנוטה לשומניות ולדלקתיות יתר. יש כאן מיץ של קנה סוכר שמנקה את הקומדונים, מרענן ומכווץ אותם. והבסיס למוצר הזה זה חומצה יהלורונית וחומצה לקטית שנותנים מיום לעור מיד. עיסוי רויאל דייט מבוסס על כמה תנועות שמבוצעות בעזרת ספוגיות. הספוגיות הן קשיחות ומאוד נוחות לאחיזה וגם מאוד מאוד יפות ומצטלמות מצוין. קודם כל אנחנו מפזרים את החומר סירופ תמרים על כל אזור המטופל שנעשה עליו עיסוי. התוויות נגד לעיסוי זה. קודם כל קופרוס ורוזציה, אקנה פעיל, הרסוטיזם, עור דק ורגיש. תנועה שאני מבצעת עכשיו נקראת טאפ-טאפ. אנחנו מניחים כל פעם את הספוגיות, אחד אחרי השנייה, ואנחנו חוזרים על הפעולה הזאת כמה פעמים. כל פעם שאנחנו נחזור על הפעולה הזאת, העור יתחיל לאט לאט להאדים. זה בסדר, זו תגובה רצויה. עכשיו אנחנו מבצעים תנועה שנקראת טאפ-טאפ פיקס. בעזרתה אנחנו מניחים ספוגית אחד אחרי השנייה תוך כדי תמיכה של הספוגית הראשונה. בעזרת תנועה כזאת אנחנו תומכים כדי שהעור לא ימתח יותר מדי. יחד עם זאת אנחנו מפעילים כאן פעולה מאוד מאוד עמוקה של התנגדות השריר, וזה מעורר את הטונוס של השריר בצורה מדהימה. תנועת ריצ'ראץ'. ממש כמו הריצ'ראץ' אנחנו מבצעים גלגול על ידי צד של הספוגית למעלה ולמטה. העיקרון כאן להישאר מעל אזור שעוטף את העצמות. אנחנו נימנע מלעשות את התנועה הזאת באזורים יותר נמתחים, כמו אזור של הלחיים מתוחות או נפולות או אזור של הצוואר. את הפעולה הזאת אנחנו נחזור אליה 4 פעמים כמו כל שאר הפעולות בעיסוי הזה.
אוקיי, ועכשיו אנחנו עוברים לתנועה שנקראת רולינג. אנחנו ממש מגלגלים את הספוגית בצורה עדינה, מלמטה למעלה באזור של הפנים, ומלמעלה למטה באזור של צוואר ודקולטה. אפשר לעבוד גם באזור של מסביב לעיניים וגם באזור של מסביב לשפתיים. אפילו מעולה באזור של מסביב לשפתיים, זה מנפח את האזור הזה בצורה נפלאה. התנועה משחררת מאוד, מרגיעה מאוד. כמובן שכדאי לשלב את זה יחד עם מוזיקה מרגיעה. תנועת פרסינג. אנחנו מניחים את הספוגית, לוחצים עליה מעט, ואז מגלגלים אותה לצד בלי לנתק את המגע עם האור. בצורה כזאת אנחנו גורמים לניקוז לימפטי מאוד מאוד יסודי ומאוד מאוד עמוק. יחד עם זאת לא גורמים למתיחה מיותרת של האור. התנועה קצת קשה בגלל שהסירופ שמתחת מתחיל כבר ממש להידבק. אם זה מפריע לכם, אתם תמיד יכולות להוסיף את הסירופ מעל השכבה שכבר נמרחה, כדי להימנע ממתיחת האור מיותרת. והחלק הרגוע ביותר זה עבודה על אי מרידיאן. לפי רפואה סינית, זהו מרידיאן שאחראי על פעילות של מעיים, ואנחנו יודעים שיש קשר ישיר בין פעילות של מעיים לבריאות של האור. אנחנו מניחים את הספוגית לפי נקודות, פשוט לוחצים בצורה של ויברציה קלה ומזיזים לנקודות הבאות. בכך הסתיים החלק שבו אנחנו עובדים עם ספוגיות,
בזמן הזה עלולה להתפתח אדמומיות בעור, שזו באמת פעולה רצויה, ואין מה לפחד ממנה ואין מה להיזהר ממנה. אל תדאגו, לקראת סוף הפרוטוקול האדמומיות הזאת תירגע. עכשיו אנחנו מניחים מעל קרם שנקרא TCC כדי להמשיך את העיסוי מעל הקרם הזה. אנחנו נמשיך את העיסוי על ידי כך שאנחנו הוספנו את ה-TCC מעל סירופ תמרים, ומיד במקום דביקיות שהייתה מורגשת לפני זה, אנחנו מקבלים ריכוך והחלקה נהדרת על פני העור. התנועה הראשונה שנעשה אותה נקראת מולד. זה בעצם צביטות קלות וצביטות יותר רחבות, כדי לגרום לעור להגביר זרימת דם יותר ממה שהיה עד עכשיו. קרם TCC, טריפל קלריפיין קומפלקס. זהו תכשיר בלעדי בעל טווח פעילות רחב, גם לחידוש ולהחדרת לחות, הברה, הצרת עור, לכל סוגים וסוגים. פעילות עדינה מאוד מאוד מיוחדת ומאפשרת השגת תוצאות מיידיות לצד השפעה מצטברת של עור חינני, רענן וצעיר. המוצר עשיר בתמציות מגוונות כמו תה ירוק, ענבי דוב, ארכובית, אממליס, עץ התות, עצות, שמנים מרככים כמו שמן בבאסו והוחובה. יש כאן חומצה קוג'ית ואסקורבית שמבעירים את העור בצורה נהדרת. יש כאן חומצה לקטית ולינולאית, ויטמינים A ו-E, יש כאן גלוקוזה ופרוקטוזה וחומצות אמינו, בקיצור, אוצר שלם. אוי, איזה תנועה מדהימה זאת. היץ' זה בעצם ליפטינג, אנחנו מאסים בהחלקה את העור, אזור של צוואר ודקולטה, מאסים אותו כלפי מטה, ואזור של הפנים אנחנו מאסים כלפי מעלה. התנועה חוזרת על עצמה כמה וכמה פעמים, הדביקיות שהייתה מתחת ל-TCC גורמת לכך שיש ממש הרגשת ליפטינג מיד אחרי התנועה הזאת, ולכן עדיף לעשות את התנועה חלק, או יותר נכון צד וצד. בהתחלה לעשות בצד אחד, ואז לסיים ולעשות בצד השני. ונסיים את העיסוי על ידי תנועה שנקראת סקוויז. אנחנו ממקמים את הידיים שלנו בצידי הפנים ומבצעים מעין סחיטה לאורך קווי העיסוי, מאמצע הפנים אל צידי הפנים. כדי להוריד את הרגשת הדביקיות, צריך לשטוף את המוצרים עכשיו, אלא אם העור ממש הספיג את שני החומרים האלה פנימה, ואתם מרגישות שאין הרגשת דביקיות. אנחנו שוטפים במים פושרים, ואחריהם כמובן נשתמש במי פנים. והנה שוב אנחנו נפגשים עם מי פנים בהתזה. הפעם אני רוצה לספר לכם על רכיבים פעילים שיש במוצר הזה. קודם כל, מי פנים מכילים את כל מרכיבי NMF, Natural Moisturizing Factor, שכל כך אנחנו זקוקים להם כדי להחזיר את הלחות לעור. המוצר מכיל גם חומצות אלפא הידרוקסי ובטא הידרוקסי, ותמציות נהדרות של הצמחים כמו רוזמרין, נאנה, רוסקוס מעולה נגד קופרוז, תאי גזע של אספסת ולוצרן. יש כאן גם ויטמינים וגם מינרלים, בקיצור, מומלץ ביותר.
ועכשיו נעבור לשלב של הרדרות והרגעה. אני מורחת כרגע מסכת קלמיפין, שזו מסכה מיוחדת לאור עדין, לאור אדמומי עם קופרוז, בדיוק מה שאנחנו צריכים עכשיו. המסכה הזאת היא קרמית, מניחים אותה בשכבה נדיבה, היות ומעליה תהיה מסכת על. המסכה עצמה עשירה ברכיבים טבעיים מותאמים לאור עדין ודק, יש בפנים תמציות צמחים משולבות באופן סינרגטי לתפקוד המיטבי שלהם, ושימוש במסכה מרגיע מיד כל הדמומיות ומעניקה לאור מראה ממש בהיר וחינני. היא עובדת מצוין נגד בצקות אור, היא מחזקת את דפנות כלי הדם, משפרת את גמישות האור, מסכה מתאימה במיוחד לטיפול באזור מסביב לעיניים, ולכן לא נפחד למרוח אותה גם מסביב לעיניים ושפתיים. מעל מסכת קלמיפין נמרחת מסכת על, שזו מסכת אלגינת. המסכה נקראת נוטריאנט אלגקטיב פאודר. נוח במיוחד להשתמש במסכה הזו, כי יש כאן מנה מדודה בדיוק בשביל הפנים הסטנדרטיות, ואין צורך למדוד ולהתעסק עם ערבוב של המסכה ובעיות מריחתה. על שקית כזאת של המסכת נוטריאנט, אנחנו נצטרך לקחת בין 50 ל-60 מיליליטר של מים. אני תמיד שמה 60 ליתר ביטחון, אם אני רואה שלפי טמפרטורה של החדר אני צריכה להוסיף קצת מים מעבר. מוסיפים את המים לתוך האבקה, מערבבים במהירות, עדיף למרוח אותה ישירות על האור, אבל כאן, היות ואני עושה הדגמה ואני לא אחכה את מלוא הזמן של המסכה, אני אמרח מעל גזה. בהחלט אפשר למרוח מעל האור ללא הנחת גזה בכלל. צריך לשאול את המטופלת האם היא לא סובלת מקלסטרופוביה, ואם לא, אז בהחלט ניתן לסגור את העיניים וכמובן לסגור את הפה, כדי שההרגעה למשך 20 דקות של המסכה תהיה מלאה, גם לכם וגם בשבילה. המסכה מבוססת על עצות ים מרוכזות, וזה מגביר יעילות של כל מוצר ששוכב מתחתיה, ובכלל באופן כללי את תוצאה של כל טיפול קוסמטי. התוצאה של הטיפול ניכרת ממש מיד אחרי שאנחנו משתמשים בה. יש אפקט של מתיחת האור, האצת תהליכי חילוב חומרים, הרגעת הדמומיות, הפחתת נפיחות, ניקוז רעלים, רענון כללי של האור, מתאימה לכל סוגי האור בלי יוצא מן הכלל. את מריחת המסכה אני מבצעת בעזרת מברשת סיליקון שלנו, או שפטולת סיליקון. היא מאוד נוחה כי היא גמישה ומאוד קל לנקות אותה אחרי הנחת המסכה הזאת. היא כמובן רב פעמית ואין עם זה שום בעיה. אחרי שהמסכה נמרחה, אנחנו ממתינים 20 דקות לפחות, עד שהמסכה מתגבשת ומתקשה, ואחרי 20 דקות מרימים אותה בשלמותה. בינתיים אספר לכם מה אני עושה עם ספוגיות לאחר הטיפול. את הספוגיות אני מניחה במים רותחים או חמים מאוד, כדי שהסירופ תמרים שהיה בתוך הספוגית יתמסס בתוך המים ויתנקה בצורה טובה ויעילה. אחרי שניקיתי במים חמים, אני מנקה עם סבון במים קרים ושמה בתוך תנור ייבוש לחיטוי של הספוגיות. מאוד חשוב לייבש את הספוגיות מטיפול לטיפול, ולכן מומלץ שיהיו לכם כמה זוגות של ספוגיות כאלה, כדי לא לעשות את הטיפול עם ספוגיות רטובות. ספוגיות רטובות לא יאפשרו את הדבקה של סירופ תמרים, ואז התוצאה תהיה כמובן לא באותה יעילות כמו שעם ספוגיות יבשות. הספוגיות בהחלט הן רב שימושיות, ואין צורך לזרוק אותם אחרי כל טיפול וטיפול. בינתיים, נכון לרגע זה,
אני משתמשת בספוגיות האלה כבר מעל חודש, והן נראות כמו חדשות, אז לדעתי זה ישרת אתכם הרבה זמן אחרי הקנייה. אם הטיפול שלכם משלב גם ניקוז קומדונים, ניתן לעשות ניקוז קומדונים על ידי הדבקה של ספוגיות בתנועה של טאפ-טאפ, כמו שעשינו בתחילת העיסוי, אבל בצורה טיפה יותר אגרסיבית. כשאנחנו מדביקים את הספוגית יותר בכוח, ואז מסירים אותה מהאור ביותר אסרטיביות. הקומדונים ממש נדבקים לספוגית ויוצאים מהנקבוביות. ככה הנקבוביות מתנקות בצורה עדינה, מאוד מאוד יעילה, בכלל לא כואבת, וללא סימנים שנשארים אחר כך. קודם כל, משמעות של השם רויאל דייט, אפשר לפרש אותו כמו מפגש מלכות, אפשר לפרש את זה כמו תמר מלכות, גם כך וגם כך אנחנו מגיעים לתוצאות מדהימות של הטיפול, שזה הענקת לחות, טשטוש קמטוטים, שיפור משמעותי בגוון העור, חידוש והחלקת מרקם, ניקוי עמוק וצמצום נקבוביות פעורות. אנחנו מבצעים דיטוקס מעולה, שיפור בחילוב חומרים, ליפטינג מורגש ממש מיד אחרי הטיפול, קונטור מוצק, הפחתת בצקת, שיפור בטונוס השריר של צוואר ופנים. לאחר שמרימים את מסכת אלגינת, אנחנו צריכים רק לנגב את השעריות. אם היינו משאירים כאן את המסכה למשך 20 דקות לפחות, היא כמובן הייתה מתגבשת בצורה הרבה יותר טובה, ובכלל לא היה צריך לשטוף או לנקות משהו אחריה. כאן אני קצת מנקה בכל זאת את השעריות, וכמובן נעבור למריחת קרם סיום. קרם סיום שלנו בטיפול הזה הוא אקסטרה לייט פינישינג קרם. זהו תחליף לחות, הוא מרגיע את האור, כל אור שנמצא תחת סימני דלקת, אור רגיש, אור עם סימני סבוריה, הוא מגן בפני רטיקלים חופשיים, מאוד מאוד קליל, נספק מעולה ובקלות, לא משאיר שעריות ונותן הרגשה מאוד מאוד רעננה. במוצר עצמו יש מיץ אלואה ורה פעיל, יש תמציות יערה וסנטלה שמרגיעות גם הן, יש שמנים אתריים כמו לבנדר וגירניום שנותנים את הריח מאוד מאוד נעים לקרם עצמו, מרענן מאוד. יש את כל הקומפלקס של לחות כמו חומצות אמינו ואלנטאין וסקוולן וויטמין E, ויש אפילו קומפלקס תחת הגנת פטנט שנקרא ליפצית, שזה קומפלקס שמאזן את הפרשות שומניות מהאור. ניתן לערבב בתוך הקרם אבקת הגנה,
אם יש צורך לכך, אם המטופלת יוצאת אחרי זה לחשיפה לשמש, אז כמובן מערבבים יחד איתה את אבקת הגנה ומגנים על עור המטופלת.